איפה את? שמעתי שהמשכת ואת בונה לך עולם אחר. ואיזו מדינה ומי זה שאיתך? אני רואה שאת שמחה, לא חשבתי להפריע בפריים של התמונה. כמעט נשברתי, את האמת שגם היה לי חלום שאת יושבת לידי בסלון ומחבקת. איך התפתלתי מכאבים של אהבה, לא אמרו לי שזה מסוכן, אבל בסך הכל בסדר. הכרתי מישהי אחרת שהצל שלה אחרת, שהצל שלה הוא את, והחיוך שלה מזכיר לי את שלך. ואת כל הזמן חוזרת להסתיר לי את השמש. את לא שואלת אם אפשר, למרות שאת הלכת, הרבה ממך נשאר. האוטו ישן, אבל סוחב את הרגשות. אולי אחרי שכבר אשכח ממנו יהיה לו קל יותר בעליות. אני מניח את